חילקתי את זה בעצם לשלושה טיפים מרכזיים, שמהם אפשר לגזור עוד הרבה דברים. אבל אחד, וזה כבר דיברתי בתחילת השיחה, הראשון הוא לפרק כל משימה סלש פרויקט לתתי משימות, או מה שנקרא צ'קליסט. זאת אומרת, כשאנחנו מסתכלים על לשלוח הצעת מחיר, זה משהו מאוד מאוד גדול. אבל אם הצעת המחיר בנויה אפיון, מחיר, זאת אומרת, מה שאני צריכה לרשום, מה כוללת הצעת המחיר, או מה אני צריכה להכין בשביל לכתוב את הדבר הזה, אז בעצם ככל שגם מנטלית, כשאנחנו מפרקים משהו למשימות קטנות, הרבה יותר קל לנו לבצע אותן, וגם לגשת אליהם, וגם, שזה כבר מתקשר לטיפ הבא שלי, לשים את זה בזמן הנכון של היום. זאת אומרת שאם עכשיו אני צריכה להתעסק עם משכורות, אני לא אשים את זה בשעה 9 בבוקר, שיש לי המון טלפונים והמון מיילים לטפל בהם. אני אבחר את השעה ביום, שהיא נוחה, שהיא נשקטה, שאני צריכה עכשיו לכתוב פוסט, אני צריכה עכשיו להתעסק בשיווק. אוקיי? מצריך אם אני ריכוז, מצריך אם אני שקט, או שזה משהו שאני צריכה את הרבה אנשים סביבי, אני אשבץ את זה בזמן הנכון ביום, אוקיי? זה נקרא בעצם, זה לא ביטוי שאני טבעתי, אבל זה high impact minimum effort, אוקיי? מתי ההשפעה היא הכי גבוהה? במינימום מאמץ. והטיפ האחרון, כל דבר, אבל כל דבר לשבץ ביומן. מה שלא ביומן, סלש מה שלא כתוב, לא קיים. לא בראש שלי, עכשיו זה יכול להיות, ולא על פתקים, כי הפתקים לא מנהלים איתי את הזמן. אז אם אני מסתכלת על היומן שבהם יש לי פודקאסט, ויש לי עוד איזה כמה דברים אישיים שאני עושה, ואני צריכה גם לכתוב תוכן, אולי היום זה לא היום הנכון לעשות את זה. או שאני כן אשאר עד הסוף, עד ב-6 בערב כשיש פה שקט, או שאני אגיע מחר מוקדם כשיש שקט, או מתי שזה לא יהיה. אז אמרנו לפרק משימות לתתי משימות, אמרנו לשים אותם בשעה הנכונה ביום שלנו, ולשים אותם ביום. זה בסדר לנהל את הרשימות שלכם איפה שאתם רוצים, אבל כשאתם רוצים לבצע אותן, שימו את זה ביומן שלכם.